אדון, תוכל אולי לעזור לי? יש מצב לעזרה קטנה? 4.80. אה, כסף? כן. וואי, סליחה. לא, לא, לא שקלים. מה? מיליארד. מיליארד. מיליון אני אומר. אין, יש לי קיצוצים. קיצוצים בצבא. תודה. שר הביטחון ליברמן דורש תוספת תקציב של 4.5 מיליארד שקלים, 4.88 מיליארד שקלים לצה"ל. 800. זה הרבה מספרים. וזה לאו דווקא מתוך דרישה של הצבא, כי לצבא יש תר"ש גדעון שהוא אמור לעבוד לפיו. זה אקסטרה, אומר שר הביטחון ליברמן בתפיסת עולמו, אנחנו נדרשים ליותר כלים ויכולות במבצע המערכה שבין המלחמות. עכשיו, אומר לכם את דעתי, אני חושב שזה גם קשור בעודפי הגבייה שיש במדינה. ועכשיו כולם רוצים לקפוץ ולשדוד את האוצר. פליישמן. כן, תראי, הדבר שהכי מדאיג אותי זה המשפט שלא אמרת, מה שליברמן אמר, שנוספו לנו כל מיני דברים לא צפויים שלא צפינו אותם. אוקיי, עכשיו אני רוצה להזכיר, מדינת ישראל יש לה אגף מודיעין בצהל שהוא נהדר, יש לה ארגון ביון מהטובים בעולם. הבעיה היא במי שמאבד את המידע. זאת אומרת, מי שנמצא בראש הפירמידה, וכל מה שהוא עסוק בו כל היום, זה מסע יחץ, התבחיינות על זה שכותבים עליו דברים רעים בעלוני שבת, וניסיון לצנזר אנשים שמשמיעים עליו איזושהי ביקורת אפילו הכי קטנה. זה הכל, זה כל הסיפור. לא יודע, איך אני אמור לישון בשקט, אם פתאום עכשיו, ב-2017, עוד 4.5 מיליארדים. זה לא יכול לפתור את הבעיה הזו. יזרקו על הבית שלך 100 מיליון תשעם בשקט. חבר'ה, יש פה, קודם כל אני מבין את ההפתעה של שר הביטחון. אני באופן רוצה לתמוך בשר הביטחון. אני חושב שיש לנו צבא מקובע, וכמו שאמיר פרץ צדק עם כיפת ברזל, יש דברים שבא בן אדם יצד, וזה תפקיד של שר הביטחון, הוא אומר, חברים, אתם מקובעים. כמו הגדר עם הנגב, כמו כיפת ברזל ועוד דוגמאות. ואני מוטרד מאוד, מוטרד מאוד מהתפיסות של הצבא, חושש מאוד לקראת עימות בצפון, חושש, אני קורא מה יוסי יהושע של ידיעות אחרונות, לא שמעון ריקלין או הראל סגל הקיצוניים כותבים על צבא היבשה שלנו, כותבים שיש לנו בעיה קשה עם צבא היבשה, ואני אומר לכם, אם יש באמת עודף, כדאי לנסות לתת לצבא עוד כסף, כי אני לא רואה שהשמאל הפרוגרסיבי איזה חברתי ריקלין, מזל שהוא רואה את השכונות. תן לסיים. מהבית במחמש לא רואים את השכונות. אמרת שאתה רוצה. אז תן לסיים את המשפטים שלי. הרי אנחנו לא נשנה את הרצון בשוויון, על חשבון הרצון לניצחון. לא, תן לו, תן לו עוד. אולי הוא יהיה צודק בעצם. כן, אני נותן את הפאנצ'ים. לא, אתה נותן את הפאנצ'ים. הגעתי לפאנצ', הגעתי לפאנצ'. הלו. זה בדיוק לתת לו בראש. ממחמש, הבעיה. הנה, אני נותן לך. אין לי בעיה, תציל אותו. סגור את הפאנצ'. הפאנצ' הוא בגלל שצהל לא ישנה את המנטליות שלו, כמו שאופר שלח כתב על צוק איתן, אין לנו ברירה להשקיע עוד כסף, כי הם עסוקים בשוויון ולא בניצחון. שימון אומר, יש בור, הבור מלא בסחלה, בואו נמשיך לזרוק שם כסף. ממחמש לא רואים את השכונות, 5 מיליארד שקלים, אולי זה בגלל שהעבירו את גלי צהל למשרד ואתה צריך להיות שמח. אולי אוכל לא חושב שאנחנו... אני יודע שלא, אבל מה? הבן אדם לא רואה את השכונות ממחמש, הוא אומר... אני גדלתי בשכונה. שיאמו, מה זה שכונה? אתה לא גדלת בשכונה. אתה כל התוכנית שמאל, אני פתאום אכפת לך מהשכונות. הנה,